גיבורי הנפילה. יש מאיה רבה. היפגשו שניים יחדיו, בלתי ימועדו, שפגד בי בגובה 300 מטר מעל פני החיים. את מאבדת גובה ואני דם. אלי אלי רכב ישראל ומסוקיו. כל נדרי ציפור קרוטה טסה כל הלילה, אל יתגדל ויתקדש שמי הבא. איך נפלו ויעבדו כלי מלחמה. התאנה חנתה בגריה, והתקרב משיחיה. לעשב תלדי בנים. טופס 1008, החזרת ציוד. אני מחזיר למפקד את הדרגות והצלשים. אני מחזיר לך מורי את כל הציונים והשטויות. לא למדתי כלום בגן ולא בבית הספר. אחד ועוד אחד הם הרבה יותר משניים. בייחוד שאחת היא את והשניים הוא אני. אני מבקש מהמועל את מה שגנב לי תחת היין, ומן הרבי בחזרה כוס שנשברה מתחת לחופה, ששם ריסקה את הכתובה. וזהו סוף החתונה שלי ושל מנדלסון, שחיבר את הרקוויאם לאהבה. אני מחזיר למנהל את המשכנתאות ואת פנקס הצ'קים. אני מחזיר לך אישה כבודה, את כל הזיונים, את כל הסטייקים. ואיך בלילות אני לאט לאט משתנה, מיונה לעורב, מתעלה לזאב, מלילית לצללית, ואיך בבקרים אני משונה. בתחנה המרכזית של פרדס חנה, שנים כבר לא רואים את חנה. מחכה למסדר הסיום, טקס, תלישת כנפיים, מדדה לנקודת השיגור. עכשיו מתחילה הצפירה לאחור. בחזרה אל הגן של קלרה, לקבל את אות הקבורה. שם סוללות תותחים, יורקים מתחים של כבוד וחרה. פעם השמש תחלוף מעליו, ופעם הירח יסחד מתחתיו, ורק האנשים יתחלפו לצידו, כמו שברי הצדפים שהוא מקים מתוכו. אדם נופל מגובה של עצמו, חולף ליד עיניו, מביט אל תוך ליבו ונעלב. ולפעמים אדם נופל מגובה שהוא חשב שהוא גובו, נחבט בסוליותיו ובזנב. בקו הגמר תחכה לי אבא, ותמחא כפיים בספקנות כמו אז. כמה זמן לקח לך בני לחתוך את השמיים ולנחות כאן לידי. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, Mesdames und Messieurs, welcome to Geneva. Welcome. Welcome, people. We are now for the Khatima. We are now celebrating at the Raj. שידעו לעמוד באין ספור מלחמות, צמות, בפיגועי טרור, מחרידים, דים, יכולים למצוא בדפים הבאים, אם את הסיכוי לשלום. בר קיימה. הפלסטינים
האומנותי של הערב, and now for the article Breakers and Horizons, we are about to present our students from the article art people of the parties, people of Paris, people of Schweiz, and people of Stockholm. Avram Stein. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. בבית האבות ברחוב שיר, צינה רוקדת עם מצקת וסיר, מטפסת במעלות פניניה, זוחלת על תותבות הזיותיה, הליכון מהלך, רגל כחושה, לעבר שחר לא מפציע. צימס, צ'ולט ובזלין, עוד לא עבדה תקוותנו, מצופה בבזלין. בבית האבות ברחוב שיר, צינה סוגרת, ריסי תריסיה, בצקת וריר. שלקחו את מרדכי הקלושר מעל ספסלי התבן וערפילי הקש, משדרות בן גוריון, שני אנשים שחורים ואמבולנס לבן אחד, חשב שהוא מת. את הסמיכות ניתן עדיין למצוא זוחלות בחצר, מסוממות כחלזונות בהזיות של יורה, ושני שקלים חדשים ופלחי אגורות שנזרעו בהשפעת החלומות, וריח רחוב עומד כעדות מול מטס יתושים אחרון שכינחו מדמו בלילות, כמה פרומיטאוס קטן לידו, שהנשרים לגמו מכבדו, ננסים מול צילי האנשים שנקסו מכבודו. שלקחו את מרדכי הקלושר מספסלי השיש בין סמיכות הרחמים, איש לבן אחד, רק הזמן השאול עוד נשאר לצידו. היום הרת עולם. היום הרת עולם אני חש בה אנרגיית בראשית, החלטה, הכרעה שלפני. זה קורה לנגד עיניי פקוחות, רואות, זה בנפשי, תוסס, קוצף, צועקת, צורחת, כולה, למה בי בחרת דרך כקודקוד היזמן החורט בסלע הכאב, מלאך רוח, מפעפעת ספקות, חרדות, פחד, חולשה, עצב, דיכאונות, דיראון חיים. היום הרת עולם, אשב איתכם, נדון יחדיו בדרך, אשטח את טיעוניי פורסים ברקיע, ואפיח בכם תקווה של דרך. היום הרת עולם, היום אקרא אליי אהבותיי, זיכרונותיי, מעשיי, תוכניותיי, ולותיי ותיי, תיי ונקישות אצבעותיי, שלוחות, נוגעות, נוקשות, טוק טוק, טוק טוק, ניתור, ריקוד, לעד. אני דווקא אסיים בשיר שנקרא פתיחה. ורוח תקווה מרחפת על פני הארץ, מחפשת מקום משכן, נושבת, עוברת, רואה, מרגישה, אוספת, נוגעת, נוטפת, אומרת, זאת אני בין דופק לבכם לדופק דמכם, זאת אני בין הזמנים, זאת אני בין שמיים וארץ, זאת אני מפיחה בכם חיים. אני רק רוצה להודות, זה לא הפתק הנכון, רק שנייה, אני מבולבלת היום נורא, אני פשוט לא קיבלתי בסוף. שנייה, רק רגע, אני רוצה להודות ליהודה עטאי, שהגיע כאן לשטוקהולם לחתום במיוחד על הטקס, למיכל לוי, לאברהם שטיין, המשורר שמכיר את כולכם פה ברחובות כל הזמן, מכיר את כל העולם, לצוות הנסיך הקטן,
תודות נשיקות לכל החותמים והחותמות פה שתחתמו על ההסכם כבר היום. אתם מוזמנים לחתום, להכין את העפרונות. תודה לכם קהל נכבד, תודה ונשיקות גדולות שוב לקהל.